שון מדבר עם מישהי, בוגד באמא שלו. בוא נבדוק מי זאת. כן. נכון. זה נשמע כמו אבא שלו. הוא בוגד באמא שלו עם אבא שלו. שון מרוכז בשיחה. הנה מתנה נדחף, כן, כי הוא חייב תמונה. לנסות להיכנס לאולפן? אוקיי, אני אנסה. הוא לא הצליח. הוא מקלב את הכזאת! סוער! אלכוהול. לא. איש אלכוהול. הנה הוא פתח את הדלת. רק באוטובוס צילמנו 40 תמונות. 400. הולכים בעקבות השון. אוקיי. ופה זה אני אוכל בתח. אתם רואים את החרא הנמוך הזה? אני מטר פאקינג 65, נתקע בזה. הייתי צריך לעמוד ולקצות את האצבעות. הבנת אותי. שון זונה.